מבקש שקל קצת. רגע, חכה. בזה שלי. כן, אנחנו נתחיל שלי. מ"פ אחד. תנו לו מ"פ. מה רשום מאחורה? רגע. מה רשום? התפקיד שלי. מי? 4 יוצא 1, באתי לעזרה. סבבה? אוקיי. ונעבור את האמת לסמך! לאופיר שלי, אוקיי? תודה רבה. בוא נלביש אותך. איזה כיף בהולנד, מאז שאני בא, מה זה כיף? בטח שתינו קפה ממש טעים. רגע. שד הראש. תצדיע לו, תצדיע לו! רגע. לא. אוקיי, יש לנו פה עכשיו. היינו מ"פ סמך, יש לנו עכשיו את עין סמך. אוקיי, יש לנו עין סמך. מגיע לנו את הכבוד הזה. כל הכבוד. הילה כל יוספוביץ'. הכבוד לעין סמך. הילה יוספוביץ'. מיכל, תלמי אותנו אחרי זה. טוב, אחרי זה. ניר, מזל שיש לך זמן פנוי. תצדיע, ניר! סליחה. ויש לנו, כמובן, את עין עין. אוקיי? כמובן, הכל זה... את הפאנץ' ליין. זה שרשרת של פיקוד. אם מישהו רוצה להגיד לי משהו, הוא מתחיל מעין עין. יש לנו את עין עין. אוקיי? טוב מאוד. ויצדיע. ואחרונה חביבה. גבירותיי ורבותיי. היה לנו את מ"פ, את סמך, את עין סמך ועין עין. ויש לנו את סתם עין. יש לנו פה את סתם עין. זה גדול. יכול גם סתום עין. אפשר לקרוא את זה. סמך, טפל בה, הרביצה לי. שימי. אבל הבאתי אפילו עיתונים. תצדיע, כרמל, תצדיע! כרמל, תצדיע. אוקיי. מה זה הנמוך? יפה מאוד, יפה, זה גדול היה לך.